נושאים על דוח מבקר המדינה, על עמונה, על חקירות ראש הממשלה. עכשיו תתפלו, בכנסת מתעסקים גם בדברים אחרים. יש כאן שדולה לקידום המוזיקה הישראלית. היום אחת מאורחות השדולה היה קורם, הזמרת היה קורם, נמצאת איתנו באולפן. שלום לך. שלום. לפעמים נדמה לי שבכנסת הקשב לנושאים, כמו שאנחנו נדבר עליו, והנושא שנדבר עליו עכשיו, נושא המוזיקה הוא קשב מאוד נמוך, כי הצלילים פה כל כך צורמים. מכל מיני כיוונים, בכל מיני נושאים אחרים, אז איך אפשר לדבר על מוזיקה? אז קודם כל, ספרי מה היה בשדולה. עלו כמה נושאים מאוד מאוד חשובים. החשוב לי ביותר מביניהם זה כמובן הנושא של המחסור בייצוג נשי במוזיקה ישראלית. מתוך 20 השירים המושמעים ביותר ב-2016 הייתה מבצעת אחת. מתוך 50 השירים המושמעים ביותר של יוצרים בישראל בשנה האחרונה היו שתי נשים. אני חושבת שהשתיים האלה היו נורית הירש ועוד מישהי, אבל אנחנו רואים פה ירידה. אני בזמנו הסתכלתי סתם כי זה עניין אותי, ירידה מאז שנות ה-70 וה-80 מתמדת. אני שאלתי את עצמי, אמרתי לעצמי, בכל כך הרבה תחומים נשים נדחקות לשוליים ולא מקבלות. וככה קראתי את הנושא של הדיון, אמרתי, על מה הם מדברים שם בשדולה? זה לא יכול להיות. נדמה לי שזמרות ישראליות מושמעות, שיוצרות ישראליות מקבלות מקום נכבד בזמר העברי, ואת אומרת שזה לא המצב. זה לא המצב, אני חושבת שזה לא רק בהשמעות. אני נמצאת פה בכנסת, גם בכובע של מוזיקאית וזמרת, וכמובן, אבל גם בעוד כובע, יש חוק שהוא יקר ללבי עוד יותר, שמתעסק בחוזים, ממש חוזה עבדות בתעשיית המוזיקה. הצעת חוק של דוב חנין, שמגיעה עכשיו להכנה לקריאה שלישית, שנייה ושלישית. אני רק רוצה להגיד לך, מאחורי הקלעים של הפוליטיקה, שהרבה פעמים הצעות חוק של האופוזיציה, לא משנה כרגע אם הן טובות או לא טובות, יש פה איזה מסורת. בינתיים יש לנו אני לא רוצה לרפות את ידייך, אבל בינתיים יש לנו את חבר הכנסת מרגי משס, שנלחם כמו הרי בשביל הדבר הזה, אז האמת היא שאני דווקא די אופטימית. אוקיי, אז אני רוצה עוד להרחיב איתך על הצעת החוק הזאת, אבל עוד קודם לכן, בכל זאת לדבר על אנשים. מה את חושבת שהכנסת יכולה לעשות כדי לסייע ליוצרות ישראליות להגיע להשמעה, לפחות שווה כמו זו של גברים? תשמעי, יש אי אפשר לחוקק חוק, כן. על הפלייליסט, לא של גלגלץ ולא של תחנות רדיו אחרות. נכון, יש אמצעים, בוא נקרא לזה, יש אמצעים מאוד מאוד פשוטים באמצעות תקציבים של עידוד של הדבר הזה, דרך הרבה מאוד גופים שהמטרות והפעילות שלהם היא מאוד מאוד טובה ונכונה, אקום ואמי וכדומה. אני חושבת שבכל מה שקשור לגופי שידור ששייכים למדינה, כמובן וכמובן, אבל יש כאן בעיקר איזשהו הלך רוח, כמו שאת אמרת קודם, שצריך לתת עליו את הדעת, שהוא לא מתבטא רק במוזיקה, הוא מתבטא בהרבה מאוד תחומים אחרים. והכתובת האוטומטית שלכם היא לא משרד התרבות? הכתובת האוטומטית שלנו היא משרד התרבות, אבל אנחנו פועלים בכל אמצעי שיעמוד לרשותנו. מה אנחנו עושה משרד התרבות בעניין הזה? אני לא יכולה לדבר בשמם, אני מצטערת, תצטרכי לשאול את זה אותם. אני יכולה פשוט להגיד שמבחינתנו כיוצרים, לבוא ולהגיד, חברים, בכל מדינה מתוקנת אחרת יש תקציב הולם לתרבות, יש איזושהי תמיכה של המדינה בדבר הזה, במיוחד במוזיקה שלא מתוקצבת, מוזיקה פופולרית לא מתוקצבת בארץ בכלל. האופרה מתוקצבת, כל מיני דברים אחרים. אז נוצרת כאן אפליה, ואפליה נגד נשים היא עוד יותר חמורה. כן, שזה חבל. קיבלתם איזשהם אינדיקציות, הבטחות של חברי כנסת להתערב בנקודה הזאת? יש שם כמה חברי כנסת שמאוד מאוד דדיקייטד לעניין הזה. מי שהקים ויזם את השדולה הזאת זה חבר הכנסת יעקב פרי. שהוא בעצמו מוזיקאי, זה החלק הפחות מוכר שלו. נכון, נכון. אמרתי פה לחברים לפני השידור שהוא מנגן בסקסופון, אמרו לי באמת? אז זה הצעד הפחות. גם הבן שלו מוזיקאי מאוד מאוד ידוע. הצטרפו אלינו חברי הכנסת עופר שלח ואיסאווי פריג' ואיתן ברושי ואילן גלון. זה אנשים דבר ראשון, בשביל אזרח מן השורה, חשוב לדעת שיש בכלל כתובת. שיש מי ששומע ויש מי שפועל לטובת העניין הזה, גם אם אנחנו
יכולות להגיד, אוקיי, יש לזה סיכויים טובים יותר או טובים פחות, אבל יש כתובת. כן, זה ברור, אין ספק, זה פס קול של הישראליות, לא פחות מאשר הדיונים הפוליטיים המאוד צוערים שמתנהלים כאן בדרך כלל. ועכשיו אני רוצה לדבר איתך על אותה הצעת חוק. את אומרת שיוצרים ישראלים שמגיעים לחברות התקליטים, הם נתונים פשוט למרותם, עד כדי כך שאת אומרת, חיים בתנאים של עבדות תחת חברות התקליטים. תשמעי, מילא... חשבתי שהדבר, גם הדבר הזה, כמיכול שאת יודעת, אני מגלה שיש פה עולם שלם שאני לא מכירה אותו, חשבתי שהוא חלף כבר מן העולם, בעידן שהמוזיקה כל כך נגישה, דרך ערוצי יוטיוב ורשתות חברתיות וכן הלאה, אז הכוח של חברות התקליטים פחת במשך השנים. האמת היא שהגופים החזקים והגדולים שהצטרפו לחיים שלנו, יוטיוב וגוגל ופייסבוק, לא הפכו את החיים של מוזיקאים ליותר קלים, אם כבר להפך. זה אומר שמשתמשים יותר במוזיקה שלנו, בלי לשלם עבור זה שום תמורה. אם פעם היה יותר קל להסדיר את הדבר הזה, כי היה ברור שאם שיר שלך משודר ברדיו, אז תקבלי כך וכך כסף, כמו שצריך להיות. אז בעצם היום חלק גדול מהצרכנים מקבל מוזיקה בחינם. אז זה העניין הזה. הסיפור של מוזיקאים וניצול הוא לא סיפור חדש, והוא גם לא הולך ללכת לשום מקום. בגלל זה במדינות מתוקנות מצאו את הדרכים להגן על אמנים. הקולגות שלי הם אנשים מוצלחים ומוכשרים, אנשי עסקים גדולים הם לא. ככה שאני הרבה פעמים צריכה למצוא את עצמי מסבירה לאנשים איך זה יכול להיות ש... יש חוזים כאלה, איך זה יכול להיות שאמנים חותמים עליהם, איך זה יכול להיות שאמנים מכניסים את עצמם לסיטואציות האלה. אבל כשיש כל כך הרבה אמנים, כל כך הרבה תחרות, ואתה רק רוצה שיגלו אותך, שמישהו ישקיע כסף במוזיקה שלך, כי לתחזק קריירה לבד זה על גבול הבלתי אפשרי, אז אנשים יהיו מוכנים לעשות הרבה מאוד. והמדינה כאן צריכה להתערב ולהגיד, חברים, עד כאן, לא יכול להיות שיהיו חוזים ל-18 שנה ול-27 שנה. אלה היו החוזים שלך? אני חתמתי על חוזה ל-18 שנה, שאין בו נקודות יציאה. זה אפילו, אתה יודעת, כאילו, שמתחתנים, לא בטוחים שזה יחזיק כל כך הרבה שנים. כשמתחתנים אפשר לבקש גט. יש תחנות יציאה כשרוצים. אז בחוזים האלה אין. זה חוזים בלעדיים, זה חוזים שבהם השליטה עוברת באופן בלעדי לחברת התקליטים, או למפיק, או למארגן, יש כל מיני חיות היום בשוק הזה. ואנחנו לא רוצים להתערב בתוכן של החוזים, כמובן, אנחנו רק רוצים לתת איזושהי נקודת אור בקצה המנהרה. זה מסרס גם ברמה האומנותית, העובדה שיש חוזים שכאלה? בוודאי, תדמייני מצב שבו את עובדת באיזשהו מקום ואת לא מסתדרת עם הבוס. ברמה הכי פשוטה, כל אחד חווה את זה. הידיעה שאת יכולה לקום וללכת כשתרצי, היא שווה הכל. זאת אומרת, את שולטת בגורלך? כן, אחרות, זה נכון. לסיום, ספרי על מה את עובדת עכשיו. אני הוצאתי לא מזמן אלבום בשם 2023, שזה דווקא סמלי, כי זאת השנה שבה הייתי אמורה להשתחרר מהחוזה הזה, שחתמתי עליו כשהייתי מאוד מאוד צעירה, ואני מקדמת אותו בהופעות. היה קורם, לעונג היה. תודה רבה. שיהיה לך הרבה בהצלחה. תודה. תודה שבאת אלינו.